היי בנות, רציתי להראות לכן דיפ ג'ל על בנייה באקריל שוב פעם, כי אני מקבלת בלי סוף שאלות על הטכניקה של העבודה הזאת, איך עושים אותה בג'ל, איך עושים אותה על טבעית. אז שוב סרטון, ובחרנו ככה דברים יפים, יותר נכון אני בחרתי ללקוחה. אני עובדת עם הצבע הזה הכתום שהוא פשוט מדהים, הוא נקרא שיזה קופר קאץ', והחום הזה השוקולד שהראיתי לכם בסדרה של האספרסו, והעוד דוגר, זה לא בלינג, זה חתיכות של כמו של פוילים מבריקים, זכוכית אני קוראת לזה לציפורן, אתם יכולים לראות כמה זה מדהים, וכמובן עם נייר פויל, הדוגמאות והקישוטים בסוף. אז יאללה, בואו נתחיל. זה צבע חורבי יפה. פשוט זכוכית. את יכולה להביא לי את היד? בגליטרים, בדיפ ג'ל, אני שם את הג'ל סטפ 1 על הגליטר, ולא תמיד אני צריכה לשים עוד שכבה למעלה. את הסטפ 1 אהוב ליבי וסוגרת את הכל, ולכן קראתי לזה גם דיפ ג'ל, כי הכל נמצא למטה. אפשר להוסיף את הגליטרים או נצנצים אחרי שיופים, אם טיפה הורדתם, אם זה לא מספיק חזק כמו שאתן רוצות, אבל בגדול תמיד שאני עושה גליטרים אני כמעט ולא מוסיפה, כי אין צורך. וחיכיתי כמה דקות, אני מקצרת את הציפורניים, משייפת, מחספסת, בעצם משקיעה את כל האנרגיה ואת כל האהבה שלי בפיניש הסופי, כי זהו, אני מורחת עוד שכבה אחת של צבע, קצת קישוטים וטופ. אז מאוד חשוב עכשיו בעצם להשקיע בעיצוב, בצורה, באורך, בכל מה שצריך לפני המריחה של הצבע ג'ל. כשהציפורניים קצרות בדיפ ג'ל, אז לפעמים בשיופים אתן יכולות לראות שאני משייפת טיפה יותר, כי צריך להיזהר מהעובי. ואחרי שניטרלתי, ניקיתי, כלומר בפט כותנה, הגיע הזמן למרוח את השכבה השנייה, את הקישוטים ואת הטופ.